מעיין בשן, מומחית לשפת גוף שתעזור לכם לזהות האם הבן אדם שמולכם משקר לכם. מעיין פולק בשן, שלום, מומחית לשפת גוף, מאוד מעניין מה שיהיה לך להגיד. הזמנו את מעיין בשן, קוראת בשפת גוף שתגיד לנו מה באמת אומרים לנו השרים החדשים בממשלה. אז זה יפה ויפה. יפה. כשאנשים מדברים על מצבים של איום על חייהם, אני אמורה לראות לפחות במיקרו-הבאות זליגות של עצב, של פחד, של כעס. אני לא רואה כלום.